שלום ילדים, מה שלומכם? אני מקווה שיש לכם מצב רוח טוב. אני מאיה אור, מורה למתמטיקה בבית החינוך שמעון פרס בראש העין. ולפני שנדבר על מה נלמד היום, אני רוצה לשאול אתכם שאלה. מה ילדים אוהבים לעשות בשעות הפנאי? מה לדעתכם ילדים בגיל שלכם אוהבים לעשות בשעות הפנאי? אוקיי, לשחק כדורגל, Just Dance, טיק טוק, פורטנייט, כדורסל, אוקיי, הבנתי. אבל אם אני אשאל אתכם על מה מסתמכות התשובות שלכם, מה תגידו? אנחנו מכירים, שמענו, יש לנו חברים. זאת אומרת שאתם משערים שזה הדברים שילדים אוהבים לעשות בשעות הפנאי. זה לא שאתם יודעים בוודאות שזה הדברים שילדים אוהבים לעשות בשעות הפנאי. אז לשער השערה זה ממש טוב, אבל איך נדע שההשערה שלנו באמת נכונה? האם הלכנו ובדקנו כל ילד מה הוא אוהב לעשות בשעות הפנאי שלו? לא. אז אני רוצה לשאול אתכם עכשיו עוד שאלה. תתארו לעצמכם מצב שחברת משחקים גדולה שוקלת לפתח משחק. ואז הם יושבים ואומרים, אוקיי, אנחנו חושבים שהמשחק הזה ילדים מאוד יאהבו אותו. אוקיי? הם משערים שהמשחק הזה מאוד, מאוד יצליח. רק על בסיס ידע אישי. מה אז יקרה? אם ההשערה שלהם לא הייתה נכונה? מה יכול לקרות? נראה לי שהחברה יכולה להיות בצרות צרורות. ולכן, כדי לדעת אם ההשערה נכונה, מה עושים? אוספים נתונים. לדוגמה, לוקחים קבוצה של אנשים ושואלים אותם מה דעתם על המוצר. זה נקרא קבוצת מיקוד. או שעושים מדגם, כמו בבחירות. עושים מדגם, שואלים חלק מהאוכלוסייה מה הם חושבים, ואז אוספים את כל הנתונים ומנתחים אותם. וזה הנושא שלנו היום, חקר נתונים. אנחנו נלמד היום איך להגדיר את שאלת המחקר, איך לאסוף את הנתונים, איך לארגן אותם בטבלה, איך לנתח אותם, לא ניתוח כמו בבית חולים, אבל ניתוח של להבין איזה מסקנות יש שאנחנו יכולים להוציא מתוך הטבלאות האלה. אז מה להביא לשיעור? לא הרבה, כלי כתיבה במחברת, קחו לכם כמה שניות ורוצו להביא. אוקיי, אז אנחנו נתחיל. מי לא אוהב גלידה? אני למשל, הטעם שאני הכי אוהבת הוא שוקולד. איזה טעם אתם אוהבים? אז זה נורא סקרן אותי לדעת איזה טעם ילדים אוהבים בגלידות. ואיזה טעם הם פחות אוהבים. אז החלטתי לחקור את זה בכיתה שלי. הצגתי בפניהם חמישה טעמים. וניל, שוקולד, בננה, מנגו ותות. ביקשתי מהם לבחור מה הטעם הכי אהוב עליהם ומה הטעם שהם הכי לא אוהבים. תבחרו גם אתם. אחרי ששאלתי אותם, אספתי את כל הנתונים וסידרתי אותם בטבלה. הטבלה נראתה כך. עמית אוהב הכי וניל, והטעם שהוא לא אוהב זה מנגו. יובל אוהב וניל, והטעם שהכי הוא לא אוהב זה שוקולד. נויה אוהבת תות ולא אוהבת וניל. וכן הלאה וכן הלאה. אבל זה, הטבלה הזאת, זה נראה כמו איזו רשימת מכולת. לא כל כך עוזרת לי לנתח ולהבין את הנתונים פה בטבלה הזאת. אז בואו נראה, אולי אני ארגן את כל הנתונים שאספתי בצורה אחרת. בואו נחשוב איזה צורה אני יכולה לארגן את כל הנתונים, לדעת כמה ילדים אוהבים שוקולד או וניל, וכמה ילדים לא אוהבים טעמים שונים. או, עכשיו זה נראה יותר טוב. לקחתי את כל טעמי הגלידה, וניל, שוקולד, תות, מנגו ובננה, וכתבתי לידם את מספר התלמידים שאוהבים את הטעם, ומספר התלמידים שאינם אוהבים את הטעם. עכשיו זה נראה הרבה יותר ברור. בעצם, טבלה כזאת נקראת טבלת שכיחויות. שכיחות היא מספר הפעמים שנתון מסוים חוזר על עצמו. בטבלת שכיחויות מוצגים כל הנתונים בשכיחויות שלהם, כלומר כמה פעמים הנתון חזר על עצמו. עכשיו אני רוצה לשאול אתכם חמש שאלות. יש לכם שתי דקות לפתור את השאלות האלה. בבקשה.
אוקיי, ילדים, אז אני מקווה שהספקתם לענות. בואו נענה על זה ביחד. שאלה ראשונה, כמה תלמידים השתתפו במחקר? אז מה אני אמורה לעשות עכשיו? בעצם, אני אחבר את העמודה של מספר התלמידים שאוהבים את הטעם. ואם אני אחבר 5 ועוד 8 ועוד 3 ועוד 1 ועוד 1, כמה ייתה לי? 18. בואו נחבר גם את העמודה השנייה. מספר תלמידים שאינם אוהבים את הטעם. 4 ועוד 2 ועוד 3 ועוד 6 ועוד 3. כמה יצא לי, תנחשו? גם 18. אז כמה התלמידים בעצם השתתפו במחקר? בגלל שביקשתי מהתלמידים לענות גם על הטעם שהם אוהבים וגם על הטעם שאינם אוהבים, הרי אותם תלמידים שנמצאים בעמודה ראשונה נמצאים גם בעמודה שנייה. ולכן מספר התלמידים שהשתתפו במחקר הם 18. 18 תלמידים. מהו הטעם האהוב השכיח? אמרנו ששכיח הוא הנתון המופיע מספר הפעמים הגדול ביותר. אז אנחנו רואים שווניל 5 ילדים אוהבים, שוקולד 8 ילדים אוהבים, תות 3, מנגו 1 ובננה 1. אז כמובן שהטעם האהוב השכיח הוא שוקולד. מה הטעם השכיח שאינו אהוב? וניל 4 לא אוהבים, שוקולד רק 2, תות 3, מנגו 6 ובננה 3. אז מה הטעם השכיח שאינו אהוב? כמובן מנגו. דווקא מנגו טעים, אני מאוד אוהבת, אבל יותר את הפרי, פחות את הגלידה. לאיזו מסקנה נוספת אפשר להגיע לגבי הטעמים האהובים? בואו נראה. אנחנו רואים ששוקולד כמובן הוא במקום הראשון. אנחנו יכולים גם לומר שווניל במקום השני, שמנגו ובננה אותה מספר ילדים אוהבים וזה הכי מעט. ולאיזו מסקנה נוספת אפשר להגיע מהטעמים שאינם אהובים? מה אתם הגעתם? אני רואה כאן נתון מאוד מעניין. למשל, שווניל הוא במקום השני של הילדים, שהטעם האהוב, וגם במקום השני שהטעם הכי פחות אהוב. אז אפשר כאן לנתח ולהסיק נתונים מטבלת השכיחויות הזאת. אבל בואו נחשוב איך אני יכולה לארגן את הנתונים בצורה טיפ-טיפה אחרת. זאת נקראת דיאגרמת עמודות. מה אנחנו רואים כאן? זה דיאגרמת עמודות כפולה. אנחנו רואים כאן מצד שמאל את המספרים. מה זה, מה המספרים מסמנים? המספרים מסמנים את מספר התלמידים. ואילו למטה יש לי את הטעמים. בצבע הכחול, העמודות בצבע הכחול הם מה אנחנו אוהבים, מה הילדים אוהבים, ובצבע האדום, מה הילדים לא אוהבים. ומה אני יכולה לשאול בעצם על הטבלה הזאת, על דיאגרמת העמודות? אני יכולה לשאול מה הטווח בין הטעם האהוב. מה זאת אומרת הטווח? טווח הוא ההפרש בין הנתון הגדול ביותר לנתון הקטן ביותר. כלומר, שוקולד הוא הנתון הגדול ביותר, אז בואו נראה, הוא 8. ובעצם מנגו ובננה הם הנתונים הקטנים ביותר, שזה 1. אז מה הטווח בטעם האהוב? 8 פחות 1. ומה הטווח בטעם הלא אהוב? תחשבו. נכון מאוד, הטעם הלא אהוב הוא מנגו, שזה 6 ילדים כתבו, ואילו 2 זה השוקולד, אז 6 פחות 2 זה 4. אז למדנו על טבלת שכיחויות, ולמדנו ששכיחות זה בעצם מספר הפעמים שנתון חוזר על עצמו. אבל מה זה שכיחות יחסית? שכיחות יחסית היא מספר הפעמים שנתון מסוים חוזר על עצמו ביחס לכמות השלמה. מזכיר לכם משהו? נכון, שברים. שכיחות יחסית של נתון מסוים היא השבר המייצג את החלק של הנתון מתוך כלל הנתונים. אז בואו רגע נסתכל מה זה אומר. אם בצד אחד יש לי את הטבלה של השכיחות שאומרת מה הטעמים של הגלידה מול כמה מספר תלמידים אוהבים את הטעם וכמה מספר תלמידים אינם אוהבים את הטעם המסוים, בצד שמאל יש לי טבלה של שכיחות יחסית. של טעמי הגלידה של תלמידי הכיתה. אם אני לוקחת את הווניל, 5 ילדים אינם אוהבים את הטעם וניל. מתוך כמה? מתוך 18 ילדים. כלומר, 5 מתוך 18. 5 חלקי 18. וזאת השכיחות היחסית בעצם של וניל כטעם אהוב. מה השכיחות היחסית של טעמים שאינם אהובים בווניל? בואו נראה. 4 ילדים מתוך 18 אינם אוהבים וניל. ולכן השכיחות היחסית שלו היא 4 חלקי 18.
יש לכם שתי דקות להשלים את הטבלה. בהצלחה. אוקיי, חזרתם אליי, אני מקווה שסיימתם את כל הטבלה. ופתאום אני שמה לב כאן שמה אפשר לעשות כאן עוד איזה משהו, משהו שלמדנו בעבר. 4 חלקי 18. מה אתם חושבים שאפשר לעשות עם השבר הזה? אפשר פשוט לצמצם אותו. ואם אני עושה, אני מצמצמת אותו ב-2, אז 4 חלקי 2 זה 2, ו-18 לחלק ל-2 זה 9, ולכן 4 חלקי 18 זה גם 2/9. בואו ניקח את השוקולד. 8 ילדים אוהבים שוקולד. 8 ילדים מתוך 18. כלומר, 4/9 מהתלמידים שהשתתפו במחקר אוהבים את השוקולד. וכמה לא אוהבים את השוקולד? 2/9 מתוך 18. בואו נסתכל על התות. 3 חלקי 18 אוהבים טעם תות, כלומר 1/6 מהילדים. ואילו 3 חלקי 18 ילדים לא אוהבים את טעם התות, כלומר גם 1/6. מנגו, 1 מתוך 18 אוהב, ו-6 חלקי 18, שזה 1/3 מהילדים, לא אוהב מנגו. ובננה, אותו דבר כמו המנגו, 1 מתוך 18 ילדים, זאת השכיחות היחסית. והטעם שאינו אהוב, 3 חלקי 18. אז מה עשינו היום? שאלנו שאלת מחקר. איזה טעם של גלידה אתם אוהבים יותר ואיזה טעם של גלידה אתם אוהבים פחות? אספנו את הנתונים, ארגנו אותם בטבלה שכיחויות, ניתחנו את הנתונים, ארגנו את הנתונים בדיאגרמת עמודות, בנינו טבלת שכיחות יחסית והסקנו מסקנות. עכשיו יש לי עבודה אליכם הביתה. קחו דף וארגנו את כל הנתונים של הדברים שעשיתם מיום ראשון עד היום. אתם יכולים למשל לכתוב כמה שעות צפיתם בטלוויזיה, כמה שעות שיחקתם במחשב, כמה שעות למדתם, כמה שעות שיחקתם משחק הקופסה, וארגנו את כל הדברים, המשימות שעשיתם, בתוך טבלה של דיאגרמת עמודות. בנו שכיחות, טבלת שכיחויות ושכיחות יחסית. שיהיה לכם בהצלחה. אנחנו סיימנו. שיהיה לכם המשך יום בריא וטוב. ביי.